וואי, תגידי, ראית איך יעל רזתה? וואי, תקשיבי, מדהים. מה היא עושה שאני לא עושה אותו? אני לא מבינה את זה. לא יודעת, מה את כן עושה כדי לרדת במשקל? מה אני לא עושה כדי לרדת במשקל? תקשיבי, נתחיל בזה שאני אוכלת סופר בריא. אני אוכלת חזה עוף וסלמון, ובקושי נוגעת במתוק. אולי כזה, אם אני רעבה, אני מנשנשת קצת שקדים ואגוזים. וחלבון, את אוכלת? מקפידה על זה? כן, אני אוכלת יוגורט פרו, לפעמים אני אוכלת גם קוטג'. ומה לגבי אימונים? את מתאמנת? אני מתאמנת פעמיים 3 בשבוע. אני מנויה לקאנטרי, ויש שם מלא חוגים, וכל פעם אני הולכת כזה לאיזה חוג שמתאים לי, שיעור שאני אוהבת. טוב, עזבי, יכול להיות שזה גם בגלל גיל המעבר, יכול להיות פשוט הגיל שלי וזה, את יודעת, חילוף החומרים מעט, בסדר, אין מה לעשות. שמי, אני חושבת שאת צריכה לדייק את עצמך קצת יותר. ועל מה אני אגיד לכן בנות? א', זה נכון שעם הגיל חילוף החומרים שלנו מעט, לא רק אצל נשים, גם אצל גברים. ולכן מה שאכלנו לפני 10 שנים לא בטוח עובד לנו גם היום. אבל זה לא אומר שככה אנחנו צריכות להשלים עם זה ולהגיד יאללה. אם את לא אוהבת משהו, תקומי ותשני אותו. ואם זה אומר שצריכה יותר לדייק את התזונה שלך ולהתאים אותה לאיך שאת עכשיו, לא רק בשביל לרדת במשקל, גם בשביל להיות בריאה וחזקה יותר, קומי ותעשי את זה.